הבאות, שיעור יהדות והורות לפרשת חיי שרה, ולשיעור קראתי אלו הם חיינו, ואנחנו ננסה לענות על השאלה במה נמדדים חיים, כאילו לפי, באיזה אופן אנחנו מודדים חיים. אבל לפני שנתחיל, אני כל הזמן שוכחת להגיד, ונורא חשוב לי להגיד את זה, וגם שישמעו את זה מי שמקשיב לשיעור. הסיבה שאני מתעקשת לעשות את השיעורים פה, במקום שהוא לא אסתטי, והוא לא נעים, כי הוא גם עובר שיפוצים והכל, זה מכיוון שמהרגע שהתחלתי לעשות את השיעורים האלה, הם מוקדשים לאישה יקרה, שנקראת רבצן יונג רייז, זכרונה לברכה, שהיא גם הייתה המקימה של הבית כנסת הזה, היא ובעלה. אז, כן, אז... היא נפטרה, היא נפטרה לפני שלוש שנים, באוגוסט היה שלוש שנים, ואני הכרתי אותה בשנים האחרונות של חייה, ואיך שהיא נהגה לומר, נפשי קשורה בנפשה, ככה. אז כל השיעורים, לא משנה למי אנחנו מקדישים אותם, כל השיעורים מוקדשים לעילוי נשמתה, ולכן גם מאוד חשוב לי שאנחנו עושים את זה כאן, למרות שזה... אז תחשבו על זה שאנחנו מתיישבות כאן בלא נעים הזה, זה בשבילה. זה המקום שלה, היא הייתה גרה כאן ברחוב, לכן גם לרחוב הזה קוראים, רבי יונג רייז, וזה הבית שלה, היא בנתה את הבית הזה, וזה גם, הבית כנסת הזה הוקם ב-1962, שזה גם שאלה מאוד חשובה, כי אני נולדתי בה. אז... אז זהו, אז זה היה בתור התחלה להגיד. אז הרבנית מימה מזרחי, שמורתי היקרה, שאני לומדת ממנה כבר יותר מעשור, מספרת סיפור מאוד מוזר, ששמע מהרבנית קניבסקי עליה השלום, שמי ששמע ויודע ומכיר ערב טוב, בואו תיכנסו, ממש הרגע התחלנו, ממש הרגע התחלנו. לא הפסדתם שום דבר, רק זה שסיפרתי שאנחנו מקדישים את השיעורים כולם לעילוי נשמת הרבנית יונג רייז שהקימה את הבית כנסת הזה. והיא מהמולדת שלך, אז מה בעקר? מה היא מולדתה? הונגריה. הונגריה, הייתי. אז הרבנית ימימה מזרחי, מורתי היקרה, מספרת סיפור ששמעה מהבן או הבת של הרבנית קניבסקי לאחר מותה, שנהגה לספר את הסיפור הזה, וזה סיפור מאוד מוזר ולא נשמע כל כך נחמד. מסופר על אמא ציפור, עם הגוזלים שלה, שיום אחד הם היו צריכים לחצות את הים, והציפור, האמא ציפור לוקחת במקור של הגוזל אחד, היא לא יכולה לקחת יותר, אחד, ומנסה להעיף אותו, לעוף אותו מעבר לים, וכל גוזל שהיא לוקחת ומעבירה מעבר לים, היא שואלת אותו, גוזלי היקר, גם את אמא אתה תיקח ככה כשאמא תהיה זקנה, כשאמא תהיה זקנה ולא תוכל לזה. וברגע שהגוזל היה עונה לה, בטח אמא, בטח אמא שלי, בטח שאני אקח אותך, אמי ירוחי, יא נפשי, הייתה פותחת המקול, צועקת בכעס שקרן וזורקת אותו לים. וככה הולכת ומביאה גוזל אחרי גוזל ושואלת את כל הגוזלים שלה, תטפלו גם ככה באמא שאמא תהיה זקנה. וכל אחד אומר לה, כן, בטח, ובוודאי, ואפילו עוד יותר מטפל בך. ולכולם היא צועקת שקרן ועוזבת אותם, מפילה אותם לים והולכת להביא גוזל אחר. בגוזל האחרון הוא אומר לה, אם את האמת, אני לא בטוח, כאילו, אני לא רוצה לפגוע בך, אמא, אני לא בטוח שאני יוכל לטפל בך ככה כמו שאת מטפלת בי, אבל מה שאני כן בטוח, זה שכמו שאת מתנהגת אליי, אני אנהג עם הילדים שלי. אז הוא אומר, או, זה ילד, זה דבר, זה ילד, כי האמת היא שבתור הורים, בתור אמאות, באבות, לא משנה, אנחנו לא באמת מצפים שהילדים שלנו יטפלו בנו כמו שטיפלנו בהם, חס וחלילה, שלא יתחנו לי גרבר ושלא יחליפו לי חיתול, לא עלינו, שלא נגיע לזה, זה לא מה שאנחנו, לא, אבל זה לא, לא, לא הילדים, יש מטפלים שעושים את זה, לא, לא הילדים. לא, זה לא, שבגיל 90 יגידו לי, אמא, את זוכרת לקחת אותך בעגלה, לקחת אותנו בעגלה לגינה, בואי אני אקח אותך, לא, זה לא מה שאנחנו רוצים, אבל היא אומרת, אוי, אבל היא אומרת,
אני מאוד אשמח לראות את עצמי משתכפלת בתוך הילדים שלי. אני מאוד אשמח לראות את עצמי בהתנהגות ובאופן שבו אני מתנהגת, שהם מתנהגים, הילדים מתנהגים עם הילדים שלהם. בעצם אין שמחה יותר גדולה מזאת בעולם להורה, לראות את הילדים שלו מתנהגים לילדים כמו שהוא התנהג איתם. אז היום אנחנו נקשור את זה בסוף את הסיפור הזה. שמתי אותו פה באמצע השולחן ואז נחזור אליו אחר כך. תודה רבה צביה. אז היום אנחנו לומדים את פרשת חיי שרה, וזה נורא מוזר לקרוא לפרשה שמתחילה בסיפור המוות של שרה, חיי שרה. איזה מין דבר מוזר זה. היא נפטרה. ועכשיו קוראים לפרשה חיי שרה, פרשה שלמה מקדישים, קוראים לה חיי שרה, והיא בכלל איננה. כל הפרשה זה סיפור על אברהם ועפרון החיתי ומערת המכפלה והקבורה של שרה. בכלל לא מדובר כאן על החיים של שרה. מדובר על אליעזר, עבד אברהם, שהולך בשליחותו של אברהם לחרן, שם על גבול טורקיה, לארם נהריים, לחפש אישה משלנו, ואיך הייתה לו קפיצה בדרך, ואיך איזה ניסים היו לו, ואיך הוא בדיוק מצא את רבקה, ואיך שהוא ראה את רבקה, באר עלתה, והוא מביא את רבקה ליצחק, ואיך שהם מגיעים, זה אהבה ממבט ראשון, והוא מביא אותה, אהולה שרה, ואהבה יצחק, ויצחק אהבה. אחרי שהם מתחתנים, רק הם אומרים ואהבה. פעם ראשונה שאנחנו מדברים, שומעים על אהבה בין גבר לאישה, בין בני זוג, הרגע מתה, מה חיי שרה? מה הקטע של חיי שרה לפרשה הזאת? אנחנו, מאז שהכרנו את אברהם אבינו, הוא עומד לצידה של שרה, או שהיא שרה עומדת לצידו, אבל אנחנו בקושי שומעים עליה, שומעים הרבה מאוד על אברהם, הרבה מאוד על מה שהוא עושה. מדי פעם יש הבזקים של סיפור על שרה, כשהוא התחתן איתה, כשהיא צחקה שהיא שמעה שהיא הולכת ללדת בגיל 90, כשהיא הביאה, אמרה לו להביא את הגר, כי אולי תיבנה דרכה ממנו, כשהיא עמדה על זה שאברהם ישלח את הגר וישמעאל מחוץ לבית, כי זו השפעה לא טובה, שומעים עליה, אבל דרך העיניים של אברהם, עם הסיפור של אבשלום, קראו לו לא אבשלום, אבימלך, עם הסיפור של אבימלך, עם הסיפור של פרעה, שהם יורדים למצרים, אבל לא, אנחנו לא באמת שומעים על מה היא עשתה, מה היא עשתה, חושבים שאברהם אמר, מהרי לושי יפי עוגות, כאילו, מה היא באמת עשתה? מה היא עשתה בחיים שלה? ואז היא נפטרת, ולפרשה קוראים חיי שרה. הלו, מה קרה? איפה היינו עד עכשיו? אז במה היא זכתה שפרשה שלמה נקראת על שמה, על חייה במותה? זה הסיפור. אנחנו, כל הזמן שאנחנו חיים, אנחנו חיים עם המבט קדימה, אנחנו רוצים להספיק, להתקדם, לעשות עוד, לעבור הלאה, עוד דברים, לא להתבוסס בעבר, לא לתת לעבר להכתיב לנו את החיים. ואז התורה באה ומקדישה פרשה שלמה לעבר, וקוראת לזה חיים. לעבר היא קוראת חיים. וגם האופן שבו התורה בוחרת לספר לנו על החיים של שרה, הוא גם תמוה, כי היא לא מספר עליה באמת, אלא מספר על אברהם, על עפרון החיתי, על אליעזר, על יצחק ועל רבקה. לא מספר עליה כאן שום דבר, חוץ מאשר שמוזכר האוהל שלה באיזשהו שלב כשרבקה הגיעה. אז אנחנו צריכים, מבינים שאנחנו צריכים לקרוא בין השורות כדי להבין, כדי להכיר את שרה, ולחפש את שרה בתוך האירועים והדברים שהתרחשו בפרשה הזאת, שזה אחרי מותה, אבל כנראה אלה הם חייה בעצם. אז אנחנו מבינים שהעבר חשוב מאוד, אנחנו מבינים אבל גם שזה לא נכון להתבוסס בעבר כדי לבכות על מה גורלנו, או לתרץ כל מיני כישלונות ודברים בגנטיקה וכו' וכו', אלא לקחת כיוון מהעבר, כאילו ללמוד מהעבר לגבי העתיד, בשביל זה הוא נמצא שם. כתוב בשיר השירים, אם לא תדעי לך היפה בנשים, צאי לך בעקבי הצון וראי את גידיותייך על משכנות הרועים.
זה פסוק משיר השירים. והרמב״ם מסביר לנו, רבי משה בן נחמן, אם לא תדעי לך, רבי משה בן מימון, סליחה, אם לא תדעי לך יפתי אשר בנשים באיזה דרך הלכו, צאי והסתכלי בדריכות, בפסיעות, בעקבות של, של הצון של מי שהלך לפנייך, ושמה תראי את, את הגדיים שלך, איפה שהם רואים כבר הלכו. למה? מי שמתעסק בבעלי חיים וצריך לראות הדרים שלמים, יודע שאם יש כבר עקבות של עדרי צון שהולכים בכיוון הזה, שכנראה שמה יש אחו עם הרבה אוכל, אז כדאי ללכת לשם. בצד הזה אין פסיעות, אז אין טעם ללכת בכיוון הזה, כי או שמגיעים ללא מוצא, או שיש תהום, או שיש מים, או לא יודעת. כדאי ללכת לאן שהפסיעות הולכות, זה הכיוון. ללכת בעקבות של מישהו שכבר הלך לפניך. והוא מסביר לנו הרמב״ם שזה דמיון, כאילו זה מדמה, שהקדוש ברוך הוא כאילו עונה לכנסת ישראל ואומר לכנסת ישראל, לכי בדרכי אבותייך הרועים, הנביאים אשר ניבאו עלייך, ותנצלי מעול גלותך. מה בעצם הרמב״ם מסביר על הפסוק הזה? הוא אומר, מי שמבין שההליכה בעקבות האבות והאימהות שלנו, מבין שזה מה שיציל אותו וזה מה שיביא לו גאולה, הוא עושה, זה הדבר החכם לעשות, ללכת על העקבות האלה. אז שרה אימנו משאירה לנו עקבות עכשיו, אחרי מותה, היא משאירה לנו עקבות, ובעקבות האלה אנחנו מנסים ללכת. הרש"י דרך אגב על הרמב״ם הזה מסביר שכנסת ישראל שואלת את הקדוש ברוך הוא, בעצם איך אתה הולך לראות אותנו, ואיך אתה הולך להנהיג אותנו, את העם שלנו בגלות, ומבקש את כנסת ישראל, מהקדוש ברוך הוא, תדריך אותנו, כדי שהגולה, שלא תהיה גולה, שלא נטלטל בין הגויים, שלא יהיה לנו כל כך קשה. ורש"י מסביר שהקדוש ברוך הוא משיב לכנסת ישראל ואומר, כדי להחזיק מעמד בגלות, כי גלות תהיה, עליה, על כנסת ישראל, לצעוד בעקבותיהם של הדורות הקודמים ולשמור על המסורת. זה מה שיציל אותנו. על זה אנחנו צריכים, בזה אנחנו צריכים ללכת. אז בעצם זה מה שפרשת חיי שרה עושה לנו. היא מלמדת אותנו שמה שבן אדם משאיר מאחוריו, אחרי שהוא כבר לא נמצא פה, זה בעצם המדד האמיתי לחיים שאותו בן אדם חי. לא מה הוא רכש ועשה, אלא מה הוא הוריש אחריו. זה הדבר האמיתי. זה בעצם התמצית של הכל. לא מה עשיתי עם עצמי, אלא מה השארתי לילדים שלי. לא מה אני התקדמתי, אלא מה ההתקדמות שלי השאירה לילדים שלי. אוקיי? שלי, לילדים שלי, לנכדים בעזרת השם שיהיו, לנינים שבעזרת השם נצליח לראות גם את זה. אז איך ניצלתי את הזמן שלי כאן עלי האדמות, כדי להיטיב עם הדורות שבאים אחריי, איזה מורשת אני משאירה אחריי. השרה בעצם הייתה האימא הראשונה שלנו, שסללה את הדרך לכולנו, כי לה לא היה עקבי צון ללכת עליהם. הרי היא ואברהם היו אברהם העברי, ושעבר לצד השני כנגד כולם. הם היו סוללי הדרך הראשון, סולל בונה. הם היו הסוללים הראשונים של הדרך. אבל לרבקה, אמא השנייה שלנו, כבר היו עקבות ללכת בהן, ומהסיפור בפרשה אנחנו לומדים שזה התאים לה כמו סינדרלה, כמו ישר התאים לה לרגל, כי איך שהיא הגיעה לאוהל של שרה, שלושת הניסים שהיו מתרחשים באוהל של שרה חזרו. מה היו שלושת הניסים? אתם זוכרות? כולנו זוכרים? היה נר שדולק מערב שבת לערב שבת, הייתה תמיד ברכה בעיסה, וענן תלוי מעל האוהל, שזה הציפור של הצניעות. שלושת הניסים האלה התרחשו... זה כתוב בתורה? כן. שאני אקריא לך. אוקיי. אני רוצה, אני כבר אמרתי לך... זה מה שרצית לדעת. כן, כן. זה לא מפרשים. לא, זה מדרשים. זה מדרשים. זה רש"י גם. זה מדרשים. רש"י מתבסס על מדרשים. כן. אני בדרך כלל, אם אני ממציאה משהו, אני אומרת שאני ממציאה. לא ממציאה. כן. אני רציתי לדעת את יודעת אם זה כתוב בתורה ממש? זה כתוב שהוא הביא אותה אהול השרה. זאת אומרת שכשהוא הביא אותה לאוהל, אז היה שם שרה. זה
כן, אבל אז הכוונה, בדיוק, אז הכוונה. זה מדרש. אוקיי, אבל מדרש זה חלק מהתורה. בסדר, זה מדרש. סליחה? תביאות על האוהל? האוהל שרה. ויאהבה. היא תכף תחזור. אז הפרשה, הפרשה בעצם מספרת לנו שאחד הדברים, תרגי רחל, רלי, תרגי, הדברים, אחד הדברים המדהימים שהתורה מספרת לנו על שרה, זה שכל מה שהיא עברה היה בעיניה טוב, וזה נורא מוזר, ובוא נלמד את זה. אז הפרשה פותחת בפסוק, ויהיו חיי שרה 100 שנה ו20 שנה ו7 שנים, שני חיי שרה. מוזר, נכון. רבי נחמן מברסלב כותב ככה, וזהו שדרשו רבותינו זיכרונם לברכה, ובראשית ברא, בת 100 כבת 20 ובת 20 כבת 7, זה עיקר השלמות שיתחיל לחיות בכל פעם. אני תוכף אני אסביר את זה. אפילו, אני אסביר את זה ואז נמשיך. מה הוא בעצם אומר? מה זאת אומרת עיקר השלמות שיתחיל לחיות בכל פעם? הוא בא ואומר כזה דבר. את ההסבר דרך אגב, אני למדתי מהרב אייל ורד ממכון מאיר, הוא גם רב בפתח תקווה, לא עוד בדיוק, רק אם את יכולה לסגור את הדלת, בבקשה, תודה. זהו עיקר השלמות שיתחיל לחיות בכל פעם, כאילו מחדש. שרה התאימה מאוד לאברהם, ולמה היא התאימה כל כך לאברהם? כי גם הוא בגיל תרפפור התחיל מחדש. בגיל 75 התגלה עליו הקדוש ברוך הוא, ואמר, הוא הולך לך, אוקיי? וכל הזמן הוא בא, ומה הוא עשה מהרגע שהוא הגיע לארץ? קום והתהלך בארץ, לרגע לישב. זה כל הזמן היה התחלה מחודשת, כל הזמן להתחיל מחדש, לרגע לא להתיישב ולנוח על, על איזשהו זר דפנה. כל הזמן הייתה תזוזה, כל הזמן הייתה התקדמות. אז הוא אומר ככה, מה זה 100? 100 זה מספר עגול, 100 זה מספר ציון הכי גבוה, 100 זה איזושהי שלמות, כאילו שבן אדם מגיע ל-100 שנים, זה הוא כבר עבר, יש לו כבר ניסיון, הוא כבר למד, הוא כבר ראה, 100 בגימטריה זה מחל, מיניות חפלמד, מחל זה משהו שמתמלא, וכשמגיעים ל-100 הוא מלא, זהו, אין יותר לאן למלא אותו. כאילו הגענו לסוף, עכשיו צריכים להתחיל מההתחלה. גיל 20 זה גיל שהבן אדם כבר די עיצב את עצמו, למד את עצמו, הוא בא והוא מוכן בגיל הזה להסתער על החיים. זהו, אני כבר גדול ויאללה, יוצאים אל החיים, הולכים לכבוש עולם בגיל 20. גיל 7 זה עוד צומת מעניינת, כי זה גיל שבדרך כלל ילדים כבר יודעים לקרוא, והם עוברים ממשחקים ומשתובבים כל היום למגלים עולם חדש לגמרי שנגלה להם בתוך הספרים. יכולים להגיע לפינות ולמקומות שילד שלא קורא עדיין לא יודע. זאת אומרת, אלה שלושה צמתים בחיים מאוד משמעותיים של שינוי מאוד גדול או לא. או לא, כי בן אדם יכול בגיל 20 גם להיות כבר נורא זקן. ולהגיד, אין לי, זהו, אני סיימתי, אני מציתי, אני הבנתי, בוא נשרוד. נלך לעבוד בסופרסל, והעיקר שיהיה לנו קצבת לפנסיה. זהו, אני סיימתי את, את הניסיונות שלי בחיים, סיימתי להתנסות בחיים, בוא נ... כבר אין לחיים האלה מה להוציא, בוא נשרוד אותם, נשרוד את הימים האלה, פשוט נעבור את זה, נעבור הלאה. והוא ממשיך ואומר רבי נחמן מברסלב, אפילו כשמגיע לימי הזקנה, יהיה בעיניו עדיין תינוק לגמרי. הבן אדם בעיני עצמו, גם אם הוא זקן, צריך לראות את עצמו כתינוק, במובן של, יש לי המון דברים חדשים ללמוד, יש לי עוד המון במה להתנסות, לא גמרתי, לא סיימתי, לקום רעבים כל בוקר. כמו שתינוק מתעורר, צורח מהריסה, הוא רוצה עכשיו את האוכל שלו, ככה גם בן אדם צריך להיות בחתירה שלו, לחיים שלו ולניסיונות שלו. כאילו לא התחיל לחיות ולעבוד את הקדוש ברוך הוא בכלל. לחפש כל הזמן לבקש את השם. כל הזמן לחפש איפה עוד אפשר.
ויתחיל לחיות בעבודתו יתברך בכל פעם מחדש. זה אחד הדברים הכי קשים שיש לאנשים שבאים מבתים דתיים. איך אנחנו עושים שבכל יום יהיו בעיניך כחדשים? כמה זה קשה כשעושים משהו והוא כבר בשגרה, כל יום, כל יום, פתאום להסתכל עליו בעיניים חדשות. כל בוקר את רואה את הפרצוף של בעליך על הקר. מה? איך אפשר להסתכל עליו בעיניים חדשות, על האיש הזה, החדש הזה? איך אני יכולה על עצמי, במראה שאני רואה את עצמי, להסתכל על עצמי בעיניים חדשות, ולהאמין בזה שאני עוד תינוקת ויכולה לגדול, עוד יש לי לאן לגדול, עוד יש לי במה להתנסות. וכך הייתה שרה, כי כל מה שמזכין הצדיק הוא עדיין תינוק בעיניו, ועל ידי זה מוסיף בעבודתו בכל פעם וזוכה לחיים ארוכים באמת. ארוכים באמת זה לא בהכרח כמה שנים הוא חי, אלא כמה הוא מיצה כל יום מהחיים שהוא חי. כי יש אנשים שמעבירים ימים שלמים בלעשות גורנישט בערך, שום דבר, כלום. יושבים משחקים כל המשחקי וידאו, יושבים כל היום, רואים טלוויזיה, לא יודעת, יושבים, לא עושים שום דבר, לאן אתה הולך עם זה? ומה אתה משאיר אחריך? אתה אולי ממלא את עצמך, נגיד, ברגע הזה במשהו, אבל איך זה משאיר משהו למישהו אחריך? מה אתה בונה כאן? מה בנית בעצם בעצמך? מה בנית בעצמך שמשפר את עצמך שיש לך מה להשאיר למישהו אחר? כאילו, מה? כי אינו עובד שום יום מחייו, עובד באלף, כאילו לא הולך לאיבוד שום יום, וזה בחינת בת קוף, בת מאה, כבת חף, כבת עשרים, בת חף, בת עשרים, כבת זין, כבת שבע, שני חיי שרה, והוא מוסיף, כולם שווים לטובה. תכף נדבר על זה. כי זה, כולם שווים לטובה, זה כבר פירוש של רש"י. הרש"י אומר, שני חיי שרה כולן שווין לטובה, וממשיך רבי נחמן מברסלב ואומר, וזה הבחינה של בת קוף כבת כף, בת חף כבת זין, שני חיי שרה כולן שווין, כי כל מה שמזכין הצדיק עדיין הוא יניק בעיניו כאילו הוא תינוק עדיין, ועל ידי זה מוסיף בעבודתו בכל פעם וזוכה לחיים ארוכים באמת, שכל ימיו ושנותיו הם שנות חיים באמת, כי אינו עובד, לא הולך לאיבוד שום יום מימי חייו בלי תוספת קדושה וחיות, שזה בחינת שני חיי שרה, כולן שווים לטובה, שזה בחינת חיים ארוכים. אז אנחנו באים ושואלים, איך יכול להיות שרש"י ורבי נחמן מברסלב ועוד השפת אמת והבעל שם טוב, איך הם יכולים לבוא ולהגיד על החיים של שרה שכולם היו שווים לטובה? היא הרי עברה דברים איומים. איך זה שווה לטובה? אישה שהייתה עקרה כל ימי חייה, ראתה את כולם יולדות מסביבה ורק היא לא. איזה צער זה לאישה. אישה שהכניסה מישהי את שפחתה הביתה בשביל לעזור לאברהם ולעצמה להיבנות ויצא מזה נורא, שהשפחה שלה מתחילה ללגלג ולצחוק עליה ולהשפיל אותה, והיא מגיעה למצב שהיא צריכה לשלוח אותה מהבית, ואז היא, ללדת זה נחמד, אבל בגיל 90 זה לא הדבר הכי סימפטי בעולם, איך כלואה בתוך קופסה בדרך למצרים, היא מגיעה לארמון של פרעה, מגיעה לאבימלך, נופלת בידיים של כל מיני אנשים, איך אפשר להגיד שהכל שווים והכל לטובה? איך זה יכול להיות? איך זה מסתדר? הוא בא ומדגיש ואומר הרב אייל, וראית, נורא מעניין, הם כולם שווים כל הימים בדרישה לטובה. מה זאת אומרת? בכל תחנה ותחנה של החיים שלה, היא חיפשה להוסיף על זה טוב. לא חיפשה בזה טוב, בדבר עצמו, כי כשמשהו כואב אז הוא כואב, אי אפשר, הוא לא יכול להיות טוב. אבל היא חיפשה להוסיף על זה טוב. או, אם נסתכל על זה בכיוון אחר, איך מוציאים מזה טוב? או בעברית שלנו, איך עושים לימונדה מלימון. מכל דבר היא ניסתה להשוות את זה כדי לעשות את זה, להשוות את זה לטובה. זה לא שהכל היה שווה, שום דבר לא היה שווה. הלכה ערים וגבעות, לונה פארק, רכבת ערים של חיים כמו כל אחד אחר.
שכל אחד עובר את מה שיש לו לעבור. אבל בעיניה, העבודה שלה הייתה, מה שהיא עבדה זה שהיא חיפשה את החיובי בכל התנסות, וניסתה להגיע למקום להשוות את זה, לתת לזה שווי של טוב, שבסופו של דבר הערך של זה יהיה טוב. אתם מבינים? זה לא שווה כזה, אלא שווה מבחינת ערך. שווה מבחינה ערכית זה שווה לטוב. לא שווה מבחינת אחד שווה לאחד, שתיים שווה לשתיים. זה לא זאת הכוונה, כולן שווים לטובה. אלא הכוונה כאן, הניסיון להשוות, לתת לזה שוויון, שווי, שווי של ערך, של משהו טוב. גם להתנסויות קשות, גם למקומות לא נעימים, גם לדברים הכי כואבים שיש. וכותב הרב אייל ורד, שרה חייה היו שווים לטובה, לא היה אצלה מושג כזה של משהו שהוא לא שווה. הכל שווה, להכל יש ערך. אין דבר שהוא לא שווה, אין דבר שהוא סתם. אין דבר שזה כל כך לא נעים, שרק בוא ניתן לזה לעבור ולא נתבונן מה הערך של הדבר הזה לצמיחה שלי. מה הערך של הדבר הזה ללימוד שלי ולהתקדמות שלי בחיים. והקטע הזה של האופן שבו אנחנו מתבוננות על הדברים, מסתכלים על הדברים, אין לו שום קשר לגיל, זה מה שהם מנסים להגיד. זה לא קשור לגיל, זה קשור לתפיסת עולם, לעמדה פנימית. האם אני בעיניי תינוקת, בלי שום קשר לגיל, האם אני ממקום של מוכנה ללמוד, מוכנה להתנסות, מוכנה להסתכל על הדברים, מוכנה עדיין להסתכל ולחפש את הערך בתוך כל דבר, גם אם הוא כואב. ואפשר. פשוט רצתה למצוא או מצאה בכל דבר את הטוב, את התקווה, את האור. לא תמיד אפשר. אז לא תמיד אפשר למצוא בדברים את הטוב שבהם, כי יש דברים שהם הם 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 כואבים מאוד והם קשים מאוד וקשה לראות בהם את הטוב. אבל כן אפשר למצוא בהם ערך. כן אפשר למצוא בהם שווי מבחינת ערך של איך זה תורם לי לבנייה שלי את עצמי, או לבנייה שלי, או ליכולת שלי לעזור לאנשים אחרים, או לתת לאנשים אחרים. מה הערך של זה בתוך החיים שלי? זה השווין לטוב. כי לכל דבר יש ערך טוב, גם אם הוא לא טוב. אם אני מחליטה לתת לזה ערך שהוא טוב. אתם מבינים את הסיבוב? אז הוא אומר, לא היה אצלה מושג כזה של משהו שהוא לא שווה, אלא הכל שווה, לכל יש ערך. מכל דבר ומכל אדם, מכל סיטואציה אפשר וצריך ללמוד כדי להתקדם בחיים מבחינה פנימית. מהתור במקולת, מנהג מונית, משנות עקרות רבות, מכולן שרה למדה, ועם העולם היא הלכה כל חייה. היא צעדה עם העולם, היא התקדמה. מלאה בטובה שצומחת מכל המאורעות ביחד. זה הטוב. שאם אני לוקחת את כל המאורעות של חיי, או את לוקחת את כל המאורעות של חייך, ואת אומרת, אני יוצא מזה טוב. כי זה הכל תלוי בנקודת המבט. אני יכולה לסתכל על כל מאורעות חיי ולהגיד, זה חיים חבל על הזמן, זה חיים שלא צריך, חבל לחיות אותם, לא שווה. באה שרה ואומרת, שווה. עם הכאב, עם הלא נוחות, עם כל הקשיים שהיה, זה שווה, זה לטובה. זה לטובה לא בגלל שזה טוב, אלא בגלל שהערך של זה טוב. כי יש לזה ערך לדברים שאנחנו עוברים אותם. יש לזה ערך לדברים האלה. לא תמיד אפשר לראות את זה, כי לפעמים זה קרוב מדי, כי זה קורה עכשיו, אבל השאיפה היא שבפרספקטיבה לאחור נסתכל על הדברים ונגיד, אוקיי, אני עכשיו יכולה לראות את הערך שהיה לדבר הזה כשזה קרה אז. אז אולי לא יכולתי לראות את זה, אבל היום עם מבט של שנים שעברו ואני מסתכלת על זה, כן, יש לזה ערך והערך הוא לטובה, כי זה בנה אותי, עשה אותי מי שאני. אני לא הייתי אני לולא כל המאורעות האלה שעברתי. אז ברוך שזה לטובה. נכון? זה לא נכון. לא, זה ברוך שזה לטובה. כי כן. אני מסתיקה אותך, אני לא יכול. והפרשה בעצם מספרת לנו שאחד המפתחות להגיע למקום הזה של שרה אימנו זה הענווה. על אברהם אומרים שהוא היה שפל מאוד, והוא אמר ואנוכי עפר והארץ, אבל מתווכח עם הקדוש ברוך הוא, כאילו שהקדוש ברוך הוא שופט את העולם. אוקיי,
אז הענווה זה המפתח היכולת לקבל מאחרים, להיות עם אותה התלהבות בגיל 20 כמו בגיל 7 וכמו בגיל 100. תמיד מוכנה ללמוד משהו מחדש, תמיד מוכנה להתחיל מההתחלה. לא מפחדת להרגיש, לא מפחדת להתרגש, לא מפחדת לצחוק, לא מפחדת גם לכעוס על בעלה, לא מפחדת. למה? כי כל דבר זה חלק מהבנייה של עצמי. אין מקום בתורה עוד שאני מכירה שמסופר לנו על זוג שרב, כאילו, ותאמר שרה אל אברהם, חמסי עליך, אנוכי נתתי שפחה בחיקך, ותראה כי הרתה, ויקל בעיניה, ישפוט השם ביני ובינך. איפה יש לנו כזה דבר בתורה? ועל מי זה מסופר? על שרה. כי גם הרגע הזה, וגם הרגע שילדה את יצחק, אחרי 90 שנות עקרות, זה שווה, לא בגלל שזה שווה ככה, אלא בגלל שזה ערך, זה שווה. אבל כשאת בתוך זה, זה מאוד קשה. נכון. אז את צריכה לחשוב על שרה. לחי בעקבי הצון, תזכרי בשרה. לא, את מבנת לה. לה בעצמה? כן. כנראה שהיא הייתה, היה לה כנראה את היכולת. באותו רגע שהיא אמרה את מה שהיא אמרה, אז ברור. את תגידי והכל, אבל אתם צריכים תוכל כלפת. ואנחנו לא, אבל גם במקום הזה שהיא אומרת לו חמסי עליך וישפוט השם ביני לבינך, גם ברגע הזה אחרי שהיא סיימה אותו היא יודעת שהוא שווה, גם אם הוא כואב לה כרגע, הוא שווה לא פחות מכל רגע אחר בחיים שלה. וגם את זה היא לוקחת איתה, היא ממלאה את המיכל הזה בכל ההתנסויות, גם הטובות וגם הרעות, כי הכל שווה. זה מה שאנחנו מנסים להבין. כל רגע שווה וכל רגע מנוצל עד תום, כי יש מה לקחת ממנו ויש מה ללמוד ממנו. כל רגע הוא עם מטרה. וכשחשבתי על זה, ראיתי מול העיניים שלי שני אנשים שכולכם מכירים, קוראים להם הרבנית איתי והרב איצי גולדשמיט. כל הזמן אנחנו רואים אותם כאן. נכון. וזה אנשים שלא יאומנו, אלה אנשים שחיים כל רגע עם מטרה מול העיניים שלהם. הם חדורי מטרה, זה אי אפשר להזיז אותם. כל רגע שווה, כל רגע עושים משהו. זה אנשים כאלה עסוקים ותמיד פנויים לכולם, ותמיד יש להם זמן לכולם, ותמיד הם יעזרו לכולם, ותמיד הכל פתוח, והם רק כל הזמן עושים ועושים ועושים. למה? כי הם חדורי מטרה. אבל לא סתם, כי יש להם, הם בשליחות להגיע עם היהדות אל כל יהודי כדי להביא את הגאולה, זה השליחות שלהם. אבל הם לא, זה עומד לנגד עיניהם כל הזמן, זה לא זזה, מטרה לא זזה. הם פתחו עכשיו גן בבניין שהיה פעם הבית כנסת, הם העבירו את הבית כנסת עצמו לאיפה שהלל נמצא. בית כנסת הלל, הם מתפללים שם. חב"ד. והם, את המבנה שלהם, שהוא על השם... כן, שם רוקווי. כן. הם עשו מהמבנה הזה גן. מדהים. כמו גן... מדהים, גן מדהים. גן ילדים מדהים. ואני, מישהי באה אליי ואומרת לי, שנייה, אני תכף אענה לך לשאלה. ילדים שבאים לשם. מישהי באה ושאלה אותי, אמרה לי, תשמעי, אני רציתי לרשום את הילד שלי, ואיתי אמרה לי שאי אפשר כי אני דתייה מדי, אני מכסה את הראש, ולא הבנתי למה היא רוצה ממני. אז אמרתי לה, אני לא יודעת, אני צצה לאיתי, אני אבדוק איתה, זה נשמע לי מוזר, נורא מוזר, מה זה להגיד דבר כזה? ואיתי אמרה לי, בואי אני אסביר לך. אמרתי לי, תסבירי לי. אומרת לי, תראי, בשורה התחתונה אני רוצה גן חבדי. מה זה אומר? אני רוצה שלגן הזה יגיעו ילדים שאם הם לא יגיעו לגן שלי, הם מתערבבים בגנים עם הגויים. מישהי שכבר מכסה את הראש לא תשלח את הילדים שלה למקום מעורבב. היא תשלח את הילדים שלה לגנים יהודים, ויש מספיק כאלה באזור. רגע, שנייה, תקשיבי לי עד הסוף. אני לא חושבת שהיא שוגה, אני חושבת שהיא עושה משהו אמיץ ולא פשוט, כי היא כבר יכלה למלא את הגן שלה מזמן. ומה היא אומרת לי? היא אומרת לי, אני רוצה שלאימהות יהיה נוח להגיע. היא מגיעה אימא עם גופייה ומכסיים קצרות ורואה מישהי עם שרבולים ארוכים ועם כיסוי ראש, היא תרגיש לא נוח לבוא.
ועוד דבר, הילדים שבגן, אם הם רוצים ללכת אחרי צהריים אחד לשני, זה יעשה אי נוחות, לא יהיה קשר בין האנשים. אז בבקשה, אז למה שהם יהיו ביחד בגן? אבל פותחים בית חב"ד. הבית חב"ד פתוח. זה לא מקבל ילדים דתיים? לא, זה לא, זה לא, את מנסה, אני מנסה להגיד לך מה היא רוצה, היא רוצה גן חב"ד. היא רוצה גן... נהדרים, אבל הם לא מקבלים. אני לא חושבת שהיא עושה שגיאה, אני חושבת שיש לה מטרה מול העיניים, והיא יודעת לאן היא הולכת. בסדר. זה לא רק על הילדים. אבל זה לא נכון, יש לנו על סנטרל אבניו, יש גן חב"ד לילדים דתיים. אנחנו מדברים על הגן כאן בוואליסטרים. אבל גם שם יקבלו ילדים לא דתיים. לא באים. אבל לא באים. אבל יש משהו לא... שנייה רגע, אני צריכה להסביר לך. הם לא באים, אלה שלא דתיים, הם לא מגיעים כשהם רואים את כל הדתיים שם. את כל הלא דתיים. לא, מי שעדיין... הלא דתיים שמגיעים ורואים את כל הילדים הדתיים עם הציציות והכיפות. אני רואה בהפטר. יש נשים שבאות בבתים דתיות. הפטר זה כבר תיכון, אני לא מדברת... לא, הפטר זה מי... כן. יש אמאות שבאות עם גופיות ואימאות, כמו שאנחנו גם לוקחים את הילדים שלא עושים. אבל לא, זה אוקיי, בוא נמשיך, כי אנחנו מקליטים, אז בוא נמשיך. טוב, הם עשו כל מיני דברים. בוא נמשיך, אני רק רציתי לתת דוגמה לאנשים חדורי מטרה, שאפילו נגד הזרם, זה כמו אברהם העברי, הם הולכים לעבר השני, לעשות משהו. אז עכשיו בוא נביא את דברי השפת אמת, שזה רבי יהודה אריאל לייב אלתר, הוא חי במאה הקודמת, כאילו עד המאה הקודמת, הוא מביא דברים שקשורים לפרשה, אבל הדברים שהוא מביא מסתמכים על פירושים של הבעל שם טוב עוד, כאילו של החסידות של הבעל שם טוב. מה הוא אומר? שני חיי שרה כולן שווים לטובה, פירוש שיש כלל ופרט, שבכל יום צריך לתקן דבר מיוחד, כמו שיש שסה ימים, שסה זה 365 ימים, כל יום כנגד לא תעשה מיוחדת שהיום מזכיר האדם, יזהר בי ושמור לב זה. מה הוא אומר? הוא אומר, אספת אמת, על פי השבעת שם טוב, שכמו שיש 365 ימים בשנה, יש גם 365 מצוות לא תעשה. וכל יום מהשנה מיועד כדי שנעבוד על איזה לא תעשה אחד. מה-365 לא תעשה עם מהרשימה הזאת שיש. וכל זה למה? כדי להשיג, כדי לעבוד על עצמנו, כדי להשיג ידיעה של הקדוש ברוך הוא. רק שצריך להיות שכל השגה שמשיג האדם כל חייו, יישאר קבוע בליבו כל ימי חייו, וזה מה שכתוב בא בימים, שכתוב על אברהם אבינו שהוא בא בימים, גם על שרה כאילו מדברים שהם היו באים בימים. מה זה בא בימים? שכל הימים באים איתו לאן שהוא נמצא. את כל הימים שהוא עבר, את כל החוויות שהוא עבר, את כל השיעורים שהוא למד, את כל הערך שהוא קיבל מכל יום ויום של החיים, כל זה מגיע איתו, זה הבא בימים הזה, איתו. שכל הימים בא איתו כאחד, ועל זה נאמר, הישמר פן תשכח את אשר ראו עיניך, שכל מה שאדם משיג ורואה בשכלו, צריך שישאר אצלו לעולם, ממש ככה. שבן אדם צריך להבין שכל המצוות האלה נמצאות בשביל שהקדוש ברוך הוא מנסה לפתוח לנו את הלב, כן, לעזור לנו לפתוח את הלב, להתקרב אליו. ועל זה, ככל שהבן אדם מנסה להתקרב לקדוש ברוך הוא ועובד ביום יום שלו, כן, ממלא את הימים שלו בעבודה הזאת, הקדוש ברוך הוא עוזר לו שיהיה לו את הרצון להתקרב. זאת אומרת, הרצון של הבן אדם עצמו מוליד רצון, מוליד קבלה של עוד רצון.
עוד הרבה פעמים אנחנו מתפללים שנעשה את זה, ושנוכל לעשות את זה, ושנוכל לעשות את זה, ואני הרבה פעמים חושבת שאחת התפילות הכי חשובות זה להתפלל על הרצון, שאני ארצה. כי ברגע שבאמת אנחנו רוצים משהו, שום דבר לא עומד לנו בדרך. כשרוצים לעשות משהו באמת מכל הלב, אז עושים. אז לפעמים כל מה שחסר זה הרצון לעשות, לא הכוח לעשות. כי הכוח אולי יש. ולפעמים כשיש רצון גם לא צריך הרבה כוח, כי הרצון בעצמו הוא ממלא בהרבה מאוד דלק של עשייה. זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא עוזר כפי הרצון של עם ישראל. אתם זוכרים, דיברנו פעם, יש ציטוט שאומר, דע מה למעלה ממך. שכל יהודי צריך לדעת שיש מעליו קדוש ברוך הוא, והוא צריך לדעת להסתובב בעולם, בעולם לא ריק, יש דין ודיין, ויש הקדוש ברוך שבוחן לב וכליות, ויש מישהו מעלינו, כן? צריכים לזכור את זה. הרבה פעמים אנשים רק מעצם הידיעה הזאת, שמסתובבים מהידיעה הזאת, זה מונע מהם, אנשים שיש להם את הנטייה לזה, לעשות כל מיני דברים שלא צריך לעשות כי מישהו מסתכל. דע מה למעלה, יש משהו מעליך. אבל הרב יובל כהן אשרוב מסביר שאפשר את אותה אמרה לפסק בצורה אחרת, והמשמעות שמתקבלת היא משמעות אחרת לגמרי, שהיא בעצם לדעתו מה שהפסוק מתכוון בעומק שלו. והפיסוק שהוא נותן לזה זה דע מה למעלה ממך. זאת אומרת, תדע, בן אדם צריך לדעת, שכל מה שמגיע אליו מלמעלה, המקור זה ממני עצמי. זאת אומרת, אני בעצם מייצרת את מה שאני מקבלת מלמעלה. אני זאת ש... דוחפת. לא דוחפת, אבל אני זאת ש... הוא אומר, דע, כל מה שמגיע מלמעלה, זה מגיע, זה הפירות של העבודה שלי, זה הרצון שלי, זה האנרגיה שלי, זה העבודה שלי, כן. עוד פעם, מבחינת שרה את ראויה להכל, את ראויה להכל, כל מה שאת קיבלת זה שווה, יש לו ערך, זה השווים לטובה הזה, זה הרעיון של זה. כל מה שאת מקבלת, מה זה ראוי? זה נורא מעניין שאת אומרת ראוי, זה כי יש לי את זה בסוף, אבל אני אגיד את זה עכשיו, כי זה בדיוק עולה המילה הזאת. אהוד מנור, עליו השלום, קיבל הרבה מאוד פרסים בימי חייו. אחד הפרסים שהוא קיבל זה מאוניברסיטת בר אילן, פרס של כבוד מאוניברסיטת בר אילן, והמראיין שואל אותו, נו, איך אתה מרגיש, אתה מרגיש שאתה ראוי לזה, לפרס הזה? ואהוד מנור ענה לו, רגע, אני אסתכל בדיוק במילים שהוא אמר, כי הוא אמר את זה מאוד יפה, הוא אמר, ביום שאחשוב שאני ראוי, כבר לא יהיה ראוי. זה היה המילים שלו. זה פשוט, זה רק מי שיודע לכתוב כמו אהוד מנור, מסוגל להגיד כזה דבר. ביום שאחשוב שאני ראוי, כבר לא יהיה ראוי. אין, זה ענווה, זאת צניעות אמיתית של בן אדם שבאמת מקבל את החיים כמו שהם, באמת מתוך ביטול עצמי לגמרי. לא, אתה לא רוצה למנות את המחר כל הזמן, אתה רוצה לעצור. בסדר, אבל הוא לא חושב שהוא, הוא לא בא בדרישות לחיים, אין לו דרישה מהחיים. ומכל דבר לומד, וכל דבר הוציא לנו שיר. איזה שירים הוא הוציא לנו? מה, הוא מעבר חיים קלים? תסתכלו על המילים של השירים. הבן אדם לא עבר חיים קלים, איזה שירים הוא כתב. להוציא כזאת שירה, זה מגיע מלב רותח, לא מיושבים על שפת הים ומסתכלים על הגלים, עושים וז' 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 לא, מזה לא יוצאים כאלה שירים. מבנימינה, כן. אז בואו נחזור לסיפור. שהתחלנו אותו עם האימא, עם הגוזלים, שנופלים לים וכו' וכו'. אז ברור לנו לגמרי, שאימא, ברור שהיא רוצה לדעת שילדים שלה לא ישליחו אותה לעת זקנה, אנחנו נמסות הרי כל פעם שומעים את כל הילדים האלה, שרים, אל תשליחני, תשאיר לבי ומדי, ואנחנו כל היום נמסים ובוכים, וברור שאנחנו לא רוצים שהילדים ישליחו אותנו לעת זקנה ויתעלמו מאיתנו, ברור שזה. אבל זאת לא הנחת האמיתית של הורים מילדים.
לא זאת הנחת. הנחת, אנחנו לומדים מהפרשה שהנחת הכי גדולה שיש להורים זה לראות את הצאצאים שלהם הולכים בדרך שאותה הם התוו, באותה הדרך שהם הלכו בעצמם. זה לא משנה איזו דרך זאת הייתה, אני לא מדברת כרגע על... סליחה? כן, כן. זה מדרש, כן. במה ברכך, כן. יש לזה מנגינה, נכון. אז זה לא משנה, אז זה לא משנה, נדברנו על המדרש הזה פעם, אנחנו נחזור עליו. זה לא משנה באיזה דרך ההורה הולך. כל הורה שהולך באיזושהי דרך, הנחת שלו זה לראות את הילדים שלו הולכים באותה דרך. פעם לפני שנים היה הגאווה הגדולה של האבא לשים על החנות אברהם ובניו. סלומון ובניו, העיקר ובניו, זה היה הגאווה גדולה. למה? למה? מה, אתה כל כך נהנה מזה שהילד שלך מוסכניק? לא, אבל אני נהנה מזה שהילד שלי יש לו ערך, הוא רואה ערך במה שאני עשיתי ורוצה לעשות כמוני. זה הנקודה, זאת הנחת של ההורים. אין נחת יותר גדולה. אז לכן, בסיפור המוזר שלנו, בעצם הוא בא ללמד אותנו כאן איזה משהו, כשהגוזל האחרון אומר, האמת אמא, אני לא בטוח שאני אעשה בדיוק את זה, אבל אני בטוח שאני אנהג כך כלפי הילדים שלי, לכן בסיפור שלנו מוזר, האמא לא משליחה דווקא אותו למים, מכיוון שזה בא להגיד לנו, זה מה שהורים רוצים, זה מה שהורים רוצים. שהנחת האמיתית זה כשהילדים צועדים בעקבי הצון של הוריהם, ונחת יהודית אמיתית מהילדים שלנו, זה כשהילדים שלנו צועדים בעקבי הצון, של עקבי הצון, של עקבי הצון, של עקבי הצון, עקבי הצון, עד שאנחנו מגיעים בחזרה לאברהם אבינו. כי יש לנו כזאת מסורת, מסורת ומסכת ארוכה של צעידות ושל עקבות של גדולים וענקים שהלכו שם לפנינו. ורק מחכים שנלך בעקבותיהם, שנלך בעקבות שהם השאירו לנו. זה כבר בדוק. בדקו את זה, מצאו שזה טוב. רק ללכת בזה. אז אנחנו ממשיכים בדרך של האבות והאימהות שלנו. אז עכשיו אנחנו מדברות על אימהות, נזכרתי בעוד דבר מאוד יפה שלמדתי מהרבנית אימא המזרחי. היא מלמדת שהחלק הכי חשוב בתפילה, בתפילת 18, זה ברכת האבות, זה הברכה הראשונה של התפילה. ולפי התלמוד, מי שלא אומר, מי שלא מתפלל בכוונה, התפילה שלו לא שווה. ואומרים שבן אדם, יש אנשים שקשה להם, אומר, את כל התפילות, חלק מהתפילות, שלפחות את, את הברכה הראשונה, להשתדל להגיד עם כוונה. אבל אנחנו נשים, ואנחנו, אבותינו, אברהם, יצחק ויעקב, עליהם השלום והכל, ומגן אברהם, קשה נורא להתכוונן שם, כאילו, איפה האימהות שלנו? איפה הם? איפה הם? למה מדברים רק על האבות? אומרים אבות ואימהות. השם שפתי תפתח ופי יגיד תהילתך, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, אלוקי אברהם, אלוקי יצחק ואלוהי יעקב. איפה שרה, רבקה, רחל ולאה? אז היא מראה לנו איפה, איפה נמצאות שם. השם שפתי תפתח, זה ראשי תיבות, א', שין, ת', מה זה ביחד? אשת. אשת אברהם, אשת יצחק, אשת יעקב, שמה, בהשם שפתי תפתח, שמה אנחנו קוראים לאימהות להגיע. סליחה? השם זה עם ה? כן, אבל אומרים, אומרים באלף את המילה. כשמתפללים אומרים את השם של הקדוש ברוך הוא. אוקיי. אז השם של הקדוש ברוך הוא שאומרים אותו זה מעל, באלף. אז נשאר אולי אם לקחו הרפורמים את זה? מאלף שין תף. השם שפתי תפתח, אנחנו קודם כל מזמינים את האימהות, ואז אנחנו אומרים, ופי יגיד תהילתך ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, אלוקי אברהם, אלוקי יצחק ואלוקי יעקב. אז כשמתפללים תפילת עמידה ורוצים להתכוון, אז אנחנו קל יותר להתחבר, כי עכשיו אנחנו יודעות שגם האימהות נמצאות שם בפנים. הן ישר על ההתחלה נמצאות, בפנים. לא שמעתי גם פעם.
וזה חשוב מאוד, במיוחד בתקופה הזאת, להתכוונן בתפילה, בברכה, בברכת האבות והאימהות הזאת, מכיוון שזאת התקופה שאנחנו נמצאים בה עכשיו, שהתורה עושה לנו בעצם היכרות עם האבות ועם האימהות, אנחנו בעצם מגלים אותם מחדש בפעם, לא, כל אחד בפעם, איזה פעם זאת תהיה שלה. הפירוש? אז אנחנו, סליחה? שמי הפירוש הזה? שזה אשת? הרבנית ימים המזרחי. אז אם נלך בעקבי הצון ונעשה מה שצריך, אולי בעזרת השם באמת נצליח בדורנו עוד להביא גאולה לעולם. כי זה אומר גם בתפילה להביא גואל לבני בניהם למען שמו באהבה. אז זה מה שאנחנו בעצם מבקשים. בזכותם, אנחנו פה, אנחנו דיין מבקשים להביא גואל למען שמו באהבה. עוד פעם, האהבה יש לנו גם בפרשה שלנו פעם ראשונה, ויביאה אהול השרה ויהאהבה. יצחק, פעם הראשונה שזה אהבה. אז העיקר למסר שאנחנו לוקחים מהשיעור הזה, זה שנחיה את החיים שלנו, נשתדל לפחות, שכל דקה תהיה שווה המון. באמת כל דקה תהיה שווה המון. וכל שנה תיבנה על השנה שקדמה לה, כדי שנהיה באמת באות בימים, כדי שכל הימים יבואו איתנו, ילכו איתנו, שנזכור כל מה שקרה, גם אם זה לא היה נעים. כי לכל דבר יש מבחינת ערך, אותו ערך. וזה הכל לטובה, כי זה בסופו של דבר בונה אותנו. והלוואי שבאמת נזכה לכולנו, אפילו אם פעם ביום נזכרים בזה, ואת השנייה הזאת אומרים וואלה היא שווה, אז אנחנו אולי לא נבוא באות בימים, או לא באות בשניות, או באות בדקות, גם זה משהו, מאשר לבוא בלי כלום, כן? וכשהילדים שלנו רואים אותנו נוהגים באופן שבו אנחנו נוהגים, יש סיכוי שגם הם ילכו בעקבי הצון. בגלל שלא יכול להיות שלא ילכו אחרי דבר טוב, בעקבי הצון שלנו. כן, אם זה טוב, כי אם זה לא טוב הם עושים בדיוק ההפך. אם החוויה שלהם לא טובה. אז עוד פעם, אם הם לא... גם צריך, תלוי באיזה שלב מסתכלים על הילדים בחיים שלהם, בשלב שזה כזה בשנות ה-20 ותחילת ה-30, הם עוד לא אפויים לגמרי, אז לא צריכים להיות יותר מדי, חכי. זה כמו שמרק טוויין אמר פעם על אבא שלו. שהייתי, שזה 30 ו-40? כשהייתי בן 15 חשבתי שאבא שלי אידיוט. היום כשאני בן 25 אני לא מבין כמה הרבה הוא הצליח ללמוד בעשר שנים האחרונות. איך שילדים רואים את ההורים זה משתנה. אז צריך נורא לחשוב שכל מה שאנחנו עושות, כל מה שאנחנו עושים, הילדים שלנו רואים אותנו כל הזמן, וילדים לומדים ממה שהם רואים הרבה יותר ממה שאומרים להם. מה שאומרים להם זה די נכנס באוזן אחת, יוצא מהשנייה. מה שהם חווים, מה שהם רואים, נספג אצלהם, נטבע אצלהם, במיוחד כשהם צעירים. אז אם אנחנו עוסקים בזה וזה חשוב לנו, ילדים רוצים גם להיות חשובים, כל אחד רוצה להיות חשוב. אז אם הם רואים שמשהו חשוב לנו, אז הם ירצו לעשות אותו כדי שהם יהיו חשובים בעינינו. היום לפני שאני משתפת אתכם, לפני שיצאתי מהבית, זה היה מונח על השולחן בפינת אוכל. בדרך כלל אני שמה את זה בתיק, אבל רק התפסתי את זה. ואני רואה את שניים מהבנים שלי עומדים ליד השולחן ומסתכלים על זה, ואומרים לי, אמא, אנחנו רוצים להגיד לך שאנחנו נורא גויים בך. כבר כמה שנים את עושה את זה, וכל פעם את משקיעה כל כך הרבה, וזה נראה כל כך טוב, אנחנו כל כך גאים בך, אז אני לא מספרת את זה בגלל שאני רוצה להתגאות, אלא אני מספרת כי מה שבאותו רגע עשה לי נחת, זה שאני יודעת שאני מעבירה, כן, זה, הם מבינים שזה חשוב לי, והם מעריכים את זה, אז
בעזרת השם, יום אחד זה יהיה חשוב גם להם. זה שווה את המאמץ. אמן, שזה יהיה חשוב. שיש לך משהו חשוב, זה הלימוד, זה מה שאני רואה הלימוד שלהם. שהם רואים שיש לך משהו חשוב ואתה משקיע זה, ואתה מתמיד. גם משקיע ואתה מתמיד. גם זה, גם זה, גם זה. רואים, אני יודעת, אבל אני מבינה. אז בואו נספר סיפור רק לסיים. מה, תני לנו להחמיר לך. בסדר, אנחנו אחר כך שנגלות את זה, אני מתחיל להיות לי חם. מה, בגלל ש... לא, זה לא להביך. אז מספרים על הרב שלמה קרליבך, שהוא נפטר תוך כדי שהוא שר. השבוע היה, השבוע שעבר, ציינו 25 שנה לפטירתו. אז זה היה בשדה תעופה, כשהוא היה אמור היה לטוס מלונדון לקנדה, וערב קודם ארגנו באיזשהו מקום איזה ערב התרמה לנכי צה"ל, שהרבי מלובביץ' דרך אגב, אפרופו חב"ד, לא הרשה לקרוא להם ככה, הוא עמד על זה שיקראו להם מצויני צה"ל, ולא נכי צה"ל, מצויני צה"ל. אז בערב התרמה הזה הזמינו דודו פישר וכל מיני כאלה מפורסמים של אז, אותו בכלל לא הזמינו, אבל הוא שמע שיש, הוא אומר, אני בא. רגע, מי זה? קרליבך. הוא החליט שהוא יבוא, הוא יבוא לתרום את החלק שלו גם כן לזכות מצויני צהל שלנו. אני חושבת שהם עושים כל שנה בצפת. לא, זה היה בלונדון. אז בשדה התעופה, כשהסתיים האירוע, בשדה התעופה, הוא כמובן היה תמיד מחובר לגיטרה שלו, מישהו ראה אותו ואמר לו, רבי, תנגן לנו משהו. והוא אף פעם מעולם לא סירב לנגן. הוציא את הגיטרה והתחיל לנגן את השיר חסדי השם לא תמנו, כי לא חלו רחמיו, זה מאיכה. ובמהלך השיר, תוך כדי שהוא שר, הוא לקה בליבו וזה ככה פתאום, בלי הודעה מראש, כשהוא עושה את הדבר שהוא הכי, הכי, הכי אוהב. ואם חושבים על מישהו שבא בימים ומילא את עצמו, זה אחד האנשים האלה. שבאמת עבר דברים לא פשוטים בכלל, נידו אותו מהקהילה שלו, לא נתנו לו מקום, לא התייחסו אליו. אני מדברת יפה, אני אומרת בנחמד. כי הוא מת, אז צריך להגיד דברים טובים. לא, אבל גם, לא, הוא עשה המון דברים טובים. הוא גם עשה דברים טובים. לא, אני לא יודעת, היה כבר לבן. אבל לא משנה. אבל גם כשהחרימו אותו וגם כשאהבו אותו, מבחינתו זה היה אותו דבר, כי הוא תמיד שר. זה מה שאני רוצה להגיד, כשאני מסתכלת עליו, ובאמת ציינו את פיום פטירתו ביום חמישי שעבר, בתזיין בחשבן, שבן אדם שבאמת, מאיך שאני רואה אותו, כל חייו היו שווים לטובה. כי גם כשהיה לא רע וגם כשהיה לא טוב, הוא תמיד היה עם הגיטרה ותמיד שר. אז הוא כל רגע מיצה, כל רגע מיצה. אז זהו, אז באמת שנדע לצעוד בעקבי הצון, ושנוכל לעשות, להביא את עצמנו למצב כזה, שנהיה צנועים כמו אהוד מנור, שיגיד ביום שאני אחשוב שאני ראוי, אני כבר לא אהיה ראוי, זו אמירה מדהימה. ואני אקריא לכם את המילים של השיר שבחרתי לנו היום. יאללה. ובזמן הזה שאני מקריאה לכם את המילים, אני גם אחפש אותו. קוראים לשיר חייך וחיי. של בועז הרבי. על מפתן יומך צעצועים 2000, אבל עכשיו אחרי השיעור בוא נקשיב למילים. כי פעם, אחרי שיש לנו את השיעור בראש. על מפתן יומך צעצועים 2000, ויונת צחה ושיר עד לב שמיים, וילדה ברוכה עם אודם בלחיים על מפתן יומך. בחצי היום מדי הקרב עליך, בשערך מקום לאלף נשותיך, ובנחלה תינוק עגול בעגלה. הקשב אחי שלי הקט, הקשב, הקשב אל העולם הזה, שלך לך קורא ובשמך. מחר יישאו עפיפונים אל על, ויום נוסף יחדל, אחי שלי הקט, חיינו הם גלגל. בערוב יומך, מבט שותק לערב, נוכח מלכתך, ועל לבך החרב, זוהי שעתך, ברכות קבל מקרב, לב אלוקיך. אלו הם ימי ואלו הם ימיך, אלה תפילותיי ואלו תפילותיך, כאן מושה עיניי, עוברים חייך וחיי.
אז הביצוע... אבל הוא כתב את זה? לא, את השיר כתב, הוא הלחין. את השיר כתב דודו ברק, את הלחן בועז שרעבי. במקור השיר הזה היה מקום ראשון פסטיבל הזה מ-1972, אבל אתה... של בועז שרעבי. כן, ההקלטה הזאת היא מהופעה חיה באולם צוותא בתל אביב מ-2000 ו... והוא שמע את זה? כן, כן. וואו. מ-2002. רגע, אנחנו נמצא, לא, הוא לא נעלם. איפה היינו שם? אמרתי, האיש הזה זה בועז שרעבי. נכון, שם דבר. אמרתי לך, זה לא, הוא לא גר פה. אבל שנה שעברה הייתי באיזה מסיבה באח שלו, יואל שרעבי. לא, אנחנו לא מתאמן מסיבה. רגע, שנייה. אני רוצה להקדיש את השיעור לזכות גל יצחק בן סמדר וניקול מרים בצרה לזרע בר קיימא, ולהבדיל אלף אלפי הבדלות לרפואה שלמה של יצחק בן מרים, אמיליה בת אסתר, שלומית בת רחל, חנה שרה בת אסתר ברכה, לבת שבע בת קלרה, מרדכי בן מרגלית, גילי בת מרים, תקווה בת נעימה, אילנה בת נעימה, נזי בת שבע לאה, בת חנה אופוק. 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 בתוך שאר חולי עמו ישראל. את מברכת גם.